יאסר ערפאת פעם אחת הלך למגד את עתידות. הוא שואל אותה, מתי אני אמות? היא אומרת לו, אתה תמות בחג של היהודים. אז הוא שואל אותה, בסדר, איזה חג? יום כיפור, סוכות, איזה חג? היא אומרת לו, מתי שאתה תמות, הם יעשו חג. יש לנו, ברוך השם, הרבה חגים, הרבה מועדים. אחד המועדים שעכשיו אנחנו מתכוננים, מה שאנחנו עושים, הכנה לט"ו באב, אז זה כתוב, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב ויום הכיפורים. זה אמרו חכמינו, מיד אחר חורבן הבית, דרשו את האמרה הזאת, וזה לא סתם, אלא ממש שט"ו באב הוא כמו יום הכיפורים בעוצמה שלו, ואנחנו צריכים להבין על מה ולמה. הרי בינינו אנחנו לא מונחים ומשווים את ט"ו באב באמת ומחשיבים אותו כמו יום הכיפורים. אז כנראה שמשהו לא בסדר אצלנו, כי חכמינו אמרו, והם לא אומרים בגוזמה, אלא מתכוונו לזה באמת. מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו מנסים להבין על מה אנחנו הולכים לחגוג, כדי שט"ו באב יגיע, לא יתפוס אותנו מופתע. המן הרשע, איך הוא שכנע את אחשוורוש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים? היה לו איזו תוכנית שאפילו היטלר, יימח שמו וזכרו, הוא לא ציפה בדמיון שלו להשמיד את כולם ביום אחד, אלא גם בפתרון הסופי של היטלר, זה אומר, הוא צפה שזה ייקח כמה וכמה שנים, תכנון. המן הוא היחיד שאמר שהוא רוצה להרוג את כולם ביום אחד. אז איך הוא שכנע את המלך לעשות את זה? למה זה לא שווה כלום? זה כל פה נחים, פה שופטים, פה פסח, פה שבת, פה זה... מעולה. איך בלשון הגמרא? יש לזה ביטוי. את דתי המלך. אינם שומרים. מה זה דתי המלך? אלה לא משלמים מיסים. אלה חבר'ה נחים, כמו שהגברת פה אמרה. שי פאי. שבת היום? פסח היום. אתה בא, אתה אומר ליהודי, תתחיל לעבוד. אומר לך, עכשיו אני לא יכול. עכשיו שבת. עכשיו חג פסח, שבוע שלם אני לא עובד. גם בחול המועד, צריך לנוח. וככה הוא דיבר אל החשברוש, אל הכיס של החשברוש. והחשברוש אמר לו, יאללה, נלך על זה. זה באמת נשמע עם של פרזיטים. אז אנחנו רוצים להבין מה המועד הזה ט"ו באב, על מה השמחה הגדולה. אז קודם כל נחזור קצת למקורות. כשהיו בעבר ט"ו באב, כמו שהוא היה נחגג, שאת אומרת שהיום הוא פחות נחגג, וזה נכון, מה היה בעבר בט"ו באב? היו יוצאות במחולות, בנות ישראל, לכרמים. זה תכף נראה. נכון. תכף נגיע לזה, לטעם הזה. אבל בכל אופן היה פארטי גדול, פסטיבל. הבנות היו יוצאות, ובגדי לבן הסיבה לבגדי לבן זה בגלל שלא לבייש אחת את חברתה. כי בגדי לבן היה בגדים לא טו פנסי, מה שנקרא. כולם לבושות אותו דבר, תלבושת אחידה. כשמתחילים עם צבעים, אז כל אחד יכולה להכניס את האופנה שלה, ואז רואים הבדל בין עשירה לענייה. אז כולם היו לובשות בגדי לבן, והיו יוצאים במחולות. ואז הם היו רואים, הבחורים, הרווקים, היו עומדים, והם היו אומרות להם, בחור, שא עיניך, אל תיתן את העיניים רק ביופי, ואיך שאני, איך רוקדים, ואיך זה, אלא תסתכל במשפחה, תברור לך אחת שהיא מתאימה באמת להעביר איתה את כל החיים. אז זה ככה היה, וככה היו מתחתנים. עכשיו, אנחנו רוצים לשאול שאלה בסיסית. זה נשמע לכם דרך להתחתן? זה דרך, הרי השידוך הראשון שנעשה בתורה, זה דרך אברהם והעבד של אליעזר, זה בצניעות. הוא שולח את השטחן, השטחן הולך ומנסה לשדך את רבקה עם יצחק. וככה מקובל גם אצלנו היום. אז מה פתאום
היה כזה פסטיבל גדול שכולם יוצאות ורוקדות וזה, והבחורים בוחרים אחת לפי כל מיני קריטריונים ומחליטים, זהו זה, עושים שידוכים. קולבו אומר, קולבו זה אחד מגדולי הפוסקים, ספר הלכה שנקרא קולבו, הוא אומר, באמת, זה לא לכתחילה. זה לא לכתחילה, אלא זה second chance, מה שנקרא. הזדמנות שנייה למי שהייתה ענייה, זה לא כמו היום, היום גם כן מישהו שהיא לא עשירה יכולה למצוא שידוך. פעם מי שהיה עני מרוד, החיים היו מאוד מאוד קשים. אם בחורה לא הייתה מגיעה עם כסף, אז לא היו יכולים להתקיים בכלל, היה אפשר למות מרעב. אז העניות, היה להם מאוד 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 קשה למצוא שידוך. אז למעשה אומר הכל בו, זה לא לכתחילה, אלא מי שלא הצליחה להתחתן באופן הרגיל, היא הייתה מגיעה לאותה מסיבה גדולה, ושם הייתה מוצאת שידוך. זאת הייתה דרך של נשים שלא הצליחו להתחתן, להתחתן. ולכן גם אני אקריא לכם ממגילת איכה, כתוב ככה, בתולותיה נוגות, והיא מר לה. מה זאת אומרת? הבתולות של אחרי שביטלו החכמים את המנהג הזה, של לעשות, למה כנראה אחד הסיבות שהם ביטלו את זה, זה בגלל שיצר הרע נהיה גדול. כי היום יהיה קשה לקיים כזה דבר. כנראה שאז הם היו יותר קדושים וטהורים, ויכלו באמת לעשות את זה למטרת שידוכים. אבל חכמים ביטלו את המנהג הזה, והיום, זה מה שהמגילה אומרת, בתולתי הנוגות, שהיום ההזדמנות הזאת של הרווקות, שהן רוצות למצוא שידוך, הרבה יותר קשה להם, כי אין את הפסטיבל הגדול הזה. והנה ציטוט של הפוסקים, ואין זה תימה, כי יש לדעת שכל מי שידו מגעת להשיא ביתו, לא היה שולחה לשם. זאת אומרת, מי שהיה יכול בדרך נורמטיבית לחתן את הבת שלו, הוא לא היה שולח את הבת שלו לשם. אבל אחת כזאת שהיה קשה לה למצוא שידוך מכל מיני סיבות, היא הייתה נעזרת מאוד בפסטיבל הגדול הזה, שהיה בט"ו באב. ולכן זה אחד הסיבות שזה נקרא יום טוב. עכשיו נתחיל למנות את כל הדברים הטובים שקרו לנו בט"ו באב. בבקשה. מי רוצה להגיד? כן? ט"ו באב זה רק דברים טובים. אז כן, נגיד דבר, אמר דבר, כל דבר קצת נרחיב עליו, קצת נראה את הרקע של זה. על שבט בנימין, קודם כל זה סיפור מחריד עם פילגש בגבעה. אני אספר בכמה מילים, שהיה איש אחד, שהייתה לו אישה, פילגש, והם הגיעו לאזור של שבט בנימין, התארחו שם, ולמעשה אשתו לא חזרה בלילה הביתה, אז הוא התחיל לדאוג, ובסופו של דבר היא הגיעה לקראת בוקר וממוטטת כולה, והיא עברה התעללות קשה משבט בנימין, ושם היא מתה. הוא הזדעזע מהמעשה, שהם התעללו בה ככה עד שגרמו למותה, הוא חתך את הגופה שלה ל-12 חלקים, ושלח לכל השבטים לראות מי זה החברה האלה של שבט בנימין, שהם רוצחים ולזעזע. העם הזדעזע מזה, זה היה סיפור גדול. והחליטו לצאת למלחמה על שבט בנימין. נתנו להם צ'אנסים, דרך אגב, אמרו להם, תסגירו את הרוצחים. לא הסכימו להסגיר אותם. בוא נעשה דין וצדק, אי אפשר שכזה דבר יעשה בישראל, שככה יהרגו אישה. הם לא הסכימו להסגיר. יצאו עליהם למלחמה, מלחמה שנהרגו בה, דרך אגב, זה קרה בכמה שלבים המלחמה, עשרות אלפי הרוגים. היו בהתחלה שבנימין ניצח, בסוף הם הצליחו להתגבר עליו. ואז בסופו של דבר הם החליטו לעשות נדר שלא ייתנו להתחתן עם שבט בנימין. ולמעשה דרך אגב השבטים מלכתחילה, אם ניגש קצת יותר אחורה, מבחינה היסטורית הדור שנחלו את הארץ היה אסור להם להתחתן עם שבטים אחרים. ולמה זה? נוץ לפחד, שהם הגיעו למסקנה אחרי זה שהם טענו שהם רוצות לרשת, ומשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אמר לו שבנות יורשות, אז מה יכול לקרות?
בת אחת, לדוגמה, נמצאת באמצע הנחלה של שבט יהודה. והיא מחליטה להתחתן עם חתן מסבט שמעון. הילדים, מאיזה שבט יהיו? יהודה או שמעון? שמעון. זה הולך לפי האבא. זאת אומרת, הילדים שיורשים אותה הם שמעון, והם בעצם, יש בעצם באמצע נחלה של יהודה, יש נחלה של שמעון. זאת אומרת, זה לא מתאים. אבל מה זה לא מתאים? זה לא התאים לדור שנחלו את הארץ, שהנחילו את הארץ. אסור היה לשבטים להתחתן אחד עם השני. זה רק בשנה הראשונה או שזה... אני לא יודע בדיוק כמה שנים זה היה. זה היה, אבל בדורות שחנכו את הארץ. לאחר מכן ביטלו את זה. היה לימוד מיוחד, כי בהתחלה היה מאוד מסודר, כל שבט קיבל את הנחלה שלו ולהתמקם ולהסתדר. באיזשהו שלב ביטלו את זה, ואמרו שכל השבטים מותרים לבוא זה בזה. ואז קרה את הסיפור, מה שסיפרנו עכשיו, של פילגש בגבעה. ולאחר הסיפור של פילגש בגבעה, החליטו לעשות טאבו על שבט בנימין, ואמרו, אתם לא מתחתנים איתכם. וכמה זמן זה נמשך? זו שאלה טובה. זו שאלה טובה. עד כדי, זה נמשך עד לרמה כזאת שהם כמעט נכחדו לחלוטין. משבט בנימין? כן. כמעט נכחדו. כי לא היה מספיק גברים שם, כי הרבה גברים גם נהרגו בקרבות האלה הקשים שהיו, ולא מתחתנים איתם, אז למעשה כמעט השבט נכחד לחלוטין, ואז חכמים עשו ישיבה, ישיבת חירום. או, זהו, חכמים עשו ישיבה, אמרו שלמעשה אנחנו מכניסים לעם ישראל גול עצמי. בזה שעשינו את החרם על שבט בנימין, עכשיו למעשה השבט הולך להיכחד, שזה בטח לא רצון השם, צריך להאמין גם בתשובה ובכל מיני אפשרויות להשתנות. והם החליטו, מצד שני, מצד אחד הם עשו תנאי שהם לא התחתנו, אז מה הם אמרו? בוא נעשה פסטיבל, ט"ו באב. שם כל האנשים יצאו, ואתם תחטפו את הנשים. אנחנו לא ניתן לכם אותם. אתם תחטפו את הנשים, תחטפו בהסכמה הכוונה, אבל אתם תיקחו, בלי לשאול אותנו כביכול, את ראשי העדה ואת הכל, את הנשים שמוצחנות ביניכם מהשבטים האחרים, אנחנו נעלים מים. זאת אומרת, אין לנו, אמנם, אנחנו עשינו חרם, אבל אם אתם תבואו ואתם תיקחו, בסדר. אז ככה היה הסיפור, זה אחד הסיפור, ההסבר של המאורע הגדול הזה. חלק מהסיבה הייתה, בשביל ששבט בנימין יוכל שוב לחזור ולהתאחד עם עם ישראל ולגדול ולפרוח. הלאה, מה עוד קרה? איזה עוד דברים? תש כוחה של חמה, אומרים. תש כוחה של חמה. שהפסיקו לאסוף את העצים לצי המערכה. כן, אז הצי המערכה... זה דבר טוב מאוד. עכשיו, מתי היו קורטים את העצים למערכה של המזבח? בוא נסביר בכלל מה זה. המזבח כל הזמן היה בוער באש, ולכן היו צריכים כל הזמן עצים בשביל הקורבנות. עצים יבשים. כן, עצים יבשים. נראה לי שעד טוביה, כי אחר כך העצים מתחילים חרקים וכל מיני, אז זה פסול. ככל שמתחיל להיות יותר קר, והלילות מתארחים, שזאת הנקודה של ט"ו באב, אז הפסיקו לקרות את העצים למערכה. ממתי היו קורטים? מראש חודש ניסן. אז אוקיי, אז כל הזמן, וזה אנחנו צריכים להבין, זה אחת הסיבות ליום טוב, ואנחנו לא מבינים למה. מה, בסדר, הפסיקו לקרות עצים למערכה. נו, זה איזשהו טעם חקלאי, שלא מתאים אחרי זה להביא עצים, הפסיקו. נו, אז מה העניין? אז קודם כל נביא תירוץ פשוט, שבתי המדרש התחילו להתמלות. עד עכשיו היו עוסקים בלקרות עצים. עכשיו בתי המדרש מלאים באנשים. אלה, כל האלה שהיו קורטים עצים, באו לבית המדרש. אז זה סיבה ליום טוב. זה תירוץ אחד, אבל אנחנו דווקא נעמיק, וטוב שהעלית את זה, את הסיבה הזאת, כי מכיוון שאנחנו נראה שעיקר הטעם, שנגיע לטעם של פנימיות התורה של הרבי, מתבסס על העניין הזה של הפסיקו לקרות את העצים למערכה. ואנחנו רוצים להבין מה העניין גדול בעצים למערכה. אז זה, תכף אנחנו ניכנס גם יותר לעומק בעניין הזה. הלאה, מה עוד קרה? מעולה. מעולה.
אז היה אחרי מרד, אחרי זה בערך 70 שנה אחר חורבן הבית השני, אז החליטו, בר כוכבא, החליט שהוא המשיח, היה לו תמיכה דרך אגב מרבי עקיבא, והוא סבר שהוא יכול לנצח את האימפריה. טוב, וככה התחילו במרד, וזה נגמר לו טוב, והרגו שם מיליונים של אנשים, ולא התירו להביא אותם לקבורה. אז הם היו מונחים בחוץ, ובאיזשהו שלב, בטו באב, אחרי הרבה שנים, הרומאים. אחרי שנים רבות, בטו באב, אחרי שהם היו ככה בשמש ובחורף ובכל התקופות, זה היה הנס. התירו לקבור אותם. המזון אומרים, הם טוב הביתי, משהו? ללך לפי הסדר, קודם כל גילו את הנס, שראו שאפשר להביא אותם לקבורה, ואז תקנו ברכה נוספת בברכת המזון, ברכת הטוב והמיטיב. אז זה היה מאורע גדול, שכל האנשים היקרים שמתו, על מנת לנסות להגן על ביתר ועל כל העיירות, שהיו שם מיליונים של תושבים יושבים, הצליחו להביא אותם לקבורה. מה עוד קרה? נפסקה המיטה, זה מצוין, זה היה קרה בתשעה באב, אבל מתי גילו שבאמת נפסקה המיטה? בט"ו באב. זאת אומרת ככה, הם כל שנה במדבר היו קוברים 15,000, תעשו 15,000 כפול 40 שנה, בערך תגיעו ל-600,000. אז כל שנה היו 15,000 נכנסים לקבר ומתים. היו חוברים לעצמם את הקברים ומתים שם. פתאום נכנסו שנה אחת, ובשנה שם האחרונה, ואז חשבו שהולכים למות, כמו כל שנה, כי לא היה כל קורה שמפסיקים למות, וראו שלא מתים. אז חיכו יום, אולי יש פדיחה, קצת יחרו למעלה בשמיים, אני יודע, לא מדויק. הם חשבו, אולי אנחנו נכנסנו בתאריך לא נכון. לא אמרו שבשמיים לא בסדר. אמרו, אנחנו טעינו. ואז הגיע ירח מלא, ט"ו באב, שכבר הם הבינו שלא יכול להיות, טעות כזאת, כמה הם יכולים לטעות, יש ירח מלא. הם אמרו, תשעה באב עבר, והם הבינו שהקדוש ברוך הוא מחה להם. כן. ודרך אגב, החטא המרגלים היה בתשעה באב, ולכן היו מתים כל שנה בתשעה באב. ושהגיע ט"ו באב, הם הבינו שהם ספרו נכון ושוויתרו להם. יש עוד. טוב, זה אני אגיד את הטעם עכשיו, כן? יש טעם קצת קשה, טעם קצת יותר שלא זוכרים אותו כל כך. אתם יודעות שעם ישראל התחלק לממלכת יהודה וממלכת ישראל. עם ירובעם בן נבט ורחבעם וכל ההמשך של המלכים משני הצדדים. אז למעשה, מלכי ישראל, ירובעם בן נבט, הוא אסר לעלות לירושלים. כן, ועשה גם גבולות. הוא עשה גבולות ותחם את העם ואמר שאסור לעבור את הקיר הזה. זה לא עוברים פה את הנקודה הזאת, השטח הגיאוגרפי הזה, לא עוברים כדי לא להגיע בכלל למצב שהם יעלו לירושלים. ולמה הוא עשה את זה? דרך אגב, מה אכפת לו לעלות למקדש? מה אכפת לו? בית המקדש גם היה יכול לעלות לבית המקדש. כתוב שאין ישיבה בעזרה אלא למלכי בית דוד. זאת אומרת, מה יקרה? ירובעם אמר ככה, רגע, אני אבוא, המלך של יהודה, שהוא צאצא של דוד המלך, הוא יושב, ואני אעמוד לידו כמו שנורר, כמו איזה מסכן, הוא יושב על כיסא של מלך, בעזרה של בית המקדש, וכל העם שבאים, יראו אותי, שאני עומד כמו מקבץ נדבות על ידו. איפה כיסא? איפה להיות כמור? אמר, אף אחד לא עולה. שום דבר, לא עולים. עניין של כבוד. אז אחרי זה הגיע, הרבה דורות הגיע הושע בן אלה, והוא ביטל את הגבולות. ומתי הוא עשה את זה? בט"ו באב. אז זה עוד דבר שאנחנו רואים שקרה בט"ו באב. עכשיו שימו לב שאנחנו רואים
בואו אולי נתחיל, נספר איזה סיפור חסידי, שיכניס אותנו לטעם הפנימי של ט"ו באב. זה סיפור שגם אני סיפרתי אותו פה פעם. אתם זוכרות? כן. על הסוחר לייבל ושמואל, שני סוחרים גדולים בלובביץ'. סיפרתי אותו פעם לפני הרבה זמן. היה פה איזו התוועדות, ואני סיפרתי את הסיפור מאוד מאוד יפה. זה שני, התקופה של הרבי המוהרש, בערך לפני 100 שנה, ושני הסוחרים האלה היו גרים בויטבסק, ואחד הסוחרים היה סוחר בטקסטיל, זה לייבל, ושמואל היה סוחר בעצים. ושניהם היו עשירים גדולים. יום אחד נסע לרבי המוהרש ליחידות, הסוחר לייבל. ונקדים ונאמר ששמואל באותו זמן ירד לחלוטין מנכסיו. הוא לא הצליח, היה שם שביטה בין העיקרים לפריצים באותה תקופה, ולא קנו עצים, והוא היה חייב, הוא החזיק המון עובדים, אז הוא היה צריך לשלם להם מזכורות, והשביטה ערכה הרבה זמן, אז החוות לא תפקדו. קיצר סיפור שלם, כל הביזנס שלו קרס לחלוטין. אז חבר שלו לייבל שהיה אצל ביחידות אצל הרבי מוהרש, אז הוא סיפר לו מה קורה עם הקולגה שלו. הוא אומר, תראה, שמואל זקוק לרחמים. קרה לו דבר היום ונורא. אבל אז הוא אמר דבר שאסור להגיד. הוא אמר, אבל אם קרה לו ככה, הכל משמיים. הכל משמיים. אז הרבי המוהרש נהיה רציני מאוד, ואמר לו שיש אמרה מהבעל שם טוב הקדוש, שכל שאסור להצדיק את הדין על חברו. אין כזה דבר, להצדיק את הדין על עצמך. על עצמו, לא על חברו. כן, זה כן, אם קרה לבן אדם. ולכן אמר לו הרבי מוהרש, אתה גם תרד עכשיו מנכסיך. אתה גם תאבד את כל מה שיש לך. אז הוא אמר לו, כי בגלל שהוא הצדיק דין חברו, אז הוא אמר לו, רבי, בגלל שאני אמרתי פליטת פה, לא, בסדר, מבין, לא אמרתי נכון. אני אמות בלי להשאיר שום דבר לילדים שלי, בלי כלום, ירד מכל הנכסים. אני בעצם אבל קצת הרסתי לכם את הסיפור, כי הסיפור הולך ככה, אחרי זה הוא חזר, נעשה אחורה פנה קצת, הוא חזר למקום שלו, ולמעשה נשרפו לו כל המחסנים של הטקסטיל. אז הוא הבין שמה שהוא אמר על שמואל, חבר שלו, עכשיו קרה לו. ואז הוא חזר עוד פעם לרבי מוהרש ואמר לו, רבי, מה אני אעשה? פה שם. אז הרבי, אני ימות, אני מרוד, בסדר, לא להשאיר שום דבר לילדים שלי, עשיתי טעות, מצטער. אז הרבי אמר לו, אתה תחזור לעצמך. אבל מתי אתה תחזור לעצמך? מתי שאתה תעזור לשמואל להתרומם. תיתן לו הלוואה. 3,000 רובל תלווה לו. שהוא יוכל להתחיל להקים את עצמו. טוב, אז הוא הלך לשמואל, ושמואל, החבר שלו, הוא צדיק, הוא מציע לו הלוואה. הוא אומר לו, מה פתאום? יש לו אמונה גדולה לשמואל. אני אסתדר, מה אני צריך להתחיל ללוות כסף מאנשים? התחיל להיכנס לחובות, שם יעזור, היה לו ביטחון גדול בשם לשמואל. אז הוא לא, הוא מעין לקחת את הכסף. אז לייבל לא הייתה לו ברירה, הוא היה חייב להגיד לו, תשמע, אתה חייב לקחת את הכסף בשבילי. הרבי אמר שההצלחה שלך היא גם ההצלחה שלי תלויה בזה. אז תעשה טובה, תיקח את ההלוואה ותתחיל לעשות ביזנס. אז הוא הבין, שמואל, שהרבי מוהרש מעורב בזה, כשהוא שלח אותו, אז הוא אמר, טוב, אם זה ככה, אז זה ככה. אז, ולקח את ההלוואה של 3,000 רובל, ואתם יודעות, המשך הסיפור הוא שהוא התחיל להשקיע, והתחיל לחזור לעצמו עם העצים, ולייבל באותו זמן נסע, חיזר אחר כל הסוחרים שהוא היה איתם בקשר, וסיפר להם שכל המחסנים שלו נשרפו, והם כולם, הם פה עזרו לו ואמרו שהם השתתפו בהוצאות שלו, של הנזקים שקרו לו, בחלק מהנזקים על מנת שיתחיל לבנות את הביזנס מחדש, כי הוא היה סוחר גדול באזור שלו וזה גם טוב להם. זאת אומרת, הוא הצליח לייבל לזה ושניהם הצליחו לבנות את עצמם מחדש.
אבל מה אנחנו רואים? שכל אחד פה תיקן את ה... הוא תיקן למעשה את השני. שמואל תיקן את לייבל. אותו דבר גם אנחנו אומרים עכשיו, ט"ו באב זה התיקון של תשעה באב. על מה נחרב הבית? שנאת חינם. כל אחד קמצא ובר קמצא, ישבו שם האנשים בחתונה, והוא עיף אותו כביני מת, בגלל שהוא לא יכול לסבול לראות אותו, וחכמים, במקום שהם יגידו, לא יהיה כזה דבר בישראל, מה פתאום שמישהו ידבר ככה למישהו אחר, ישבו, תלמו, לא אכפת לנו היה אחד מהשני. זה האמת, זה התקופה של בית שני. הסיפורים שמתוארים, זה שכל שבט ככה התעסק עם השבט שלו, ולא היה אכפת להם לאף אחד מהחבר שלו, מעמדות אחרות, עניינים אחרים, לא היה אכפת. וזה היה הנקודה שבגללה קרה תשעה באב, בגלל זה קרה חורבן הבית. עכשיו, כל הטעמים, עכשיו נחזור ברוח הזאת שאמרנו, מסביר הרבי, שימו לב, כל הטעמים שאמרנו, למעשה מבטאים את ההפך מתשעה באב. הותרו השבטים לבוא זה בזה. זאת אומרת, פעם היה הפרדות, היה מחיצות, היה מעמדות, היה הבדלים. פתאום בתשעה באב, כולם חוזרים להיות ביחד. כולם מתאחדים. ההפך משנאת חינם. בתשעה באב החליטו, מתו על חטא המרגלים, בט"ו באב חיו. זאת אומרת, רואים שכל הדברים של תשעה באב, הם למעשה מתוקנים בט"ו באב. ועכשיו אנחנו זוכרות בהתחלה, אמרתי לכם שהטעם של עצי המערכה הוא טעם עיקרי. אז הרבי, דרך אגב, למה הרבי מקשר את זה לניגלה? למה הוא טעם עיקרי של שמחה? כי הוא נאמר על ידי שני חכמים. שני חכמים. אצטט לכם את הציטוט של איפה זה נלמד לי? הנה, שני המוראים אמרו את זה, רבא ורב יוסף תרוויו אמרי. תרוויו זה שניהם אמרו. זאת אומרת, אם שני חכמים אמרו, סימן שזה טעם עיקרי. עכשיו, הרבי מסביר, מה זה עצי המערכה? עצי המערכה, כמו שאמרנו, זה קורבנות. עכשיו, מה זה, זאת אומרת, שאני ילך לקרות עצים בגלל שמישהו אחר חטא? זה נשמע לכם נורמלי? הוא חטא, אז אני אשלם לו על העצים? לא, זה לא חשיבה. אז האמת היא שכן. לא, כן. זה מראה על אחדות. פעם היינו אומרים, אם הוא חטא, שהוא ילך לדאוג עצים לעצמו. כמו שהוא דואג לקורבן חטאת, זה על חשבונו, הוא צריך לשלם על הקורבן. אז פה אנחנו אומרים, לא, היה משהו מיוחד. היה משהו מיוחד בט"ו באב, שכולם דאגו לכולם. שזה ההפך משנאת חינם שהייתה בתשעה באב. אז לכן, עצי המערכה, עכשיו אנחנו מבינים על מה השמחה הגדולה. השמחה הגדולה, שביום הזה החלטנו שאכפת לנו אחד מהשני. אכפת לנו. אנחנו לא רוצים לחיות אחד נפרד מהשני, אלא גם אם השני חטא, אני אשלם לו על העצים שלו. אני אלך ליער, אקרות עצים בשביל השני. כי אני זה הוא והוא זה אני. אז זה הטעם העיקרי שמראים שם, שהרבי מביא על ט"ו באב. יש סיפור שאני לא יודע אם זה מעשייה או שזה סיפור, אבל זה לא משנה גם אם זה קרה או לא קרה, רק בעם שלנו יכולים להמציא כזה סיפור. אז הסיפור הולך ככה, אתם תשפטו, או אם אולי שמעתם את זה עם מקורות, אז תאמתו את זה. בכל אופן, דיברנו על שני סוחרים, אז נמשיך בקו של שתי סוחרים. שתי סוחרים חזרו מהיריד בלייפציג, מקום גדול, יריד גדול, שוק גדול, ובדרך הארוכה שהם הלכו, אז היה מרחקים גדולים של נסיעה, אחרי שהם מכרו את הסחורה, חזרו כבר כבדים בכל הכסף שלהם, אבל מה לעשות, לא חישבו נכון את הדרך, ונתקעו באמצע כפר נידח לפני שבת קודש.
שאלו את תושבי הכפר, יש פה יהודי? אמרו לו, יש יהודי אחד שגר פה בכפר. הלכו אליו הביתה, אמרו ליהודי, יקר, אנחנו אנשים עמידים, אנחנו רוצים לתת לך כסף, אנחנו לא מפונקים, תן לנו יין לעשות קידוש, חלות לאכול, לסעודות שבת, כל מה שאנחנו מבקשים, להעביר את השבת בכבוד, אנחנו נשלם לך בעבור זה. היהודי הזה שמע, החליט לעשות עליהם קצת ביזנס. הוא אמר להם, אתם אנשים עשירים, רואים עליכם. אתם שמעתם שאני היהודי היחיד פה באזור. יש לי גם יין, אני יכול לתת לכם לקידוש וחלות, אבל אני אקח מכם המון המון כסף על הדבר הזה. אין מה לעשות. הם הבינו שהם נפלו פה על איזה לא מציאה גדולה, אחד שמנצל את החולשה שלהם שהם נקלעו, אבל לא הייתה להם ברירה, והם שילמו לו הון עתק בשביל כבוד השבת. טוב, אז מה עושים אנשים שהם מגיעים לבית מלון באילת והם סגרו פנסיון מלא, ואפשר לאכול, אכול כפי יכולתך? אז הם אומרים, בוא ננצל את המלון, אם שילמנו 400 שקל על החדר, אז ננצל, נאכל עוד ועוד. אז זה דבר הם אמרו, הוא כבר דפק אותנו. הרביץ עלינו חשבון גדול, שלא כדין. חיסלו לו את הבית, הכל. מה, אם בהתחלה הם אמרו חלות וקצת יין, המקרר שלו היה שלהם. הם הרגישו כמו בעלי הבית. טוב, ניצלו אותו חזרה, כמו שהוא עשה להם. במוצאי שבת, היהודי הזה שלקח מהם את הכסף, אומר להם, בבקשה, הנה הכסף שלכם. אמרו לו, מה קרה? מה קרה, השתנית? הוא אמר לו, אני כשבאתם אליי, כמו איזה שני מסכנים כאלה, תן לנו קצת יין, קצת חלות, איזה משהו ככה קטן, לקום, לשים את הראש, אנחנו לא מפונקים. שמעתי את זה והבנתי ששתי חבר'ה כמוכם, אי אפשר יהיה לארח אותם, כאלה מסכנים. חושבים, לא תיהנו מהאירוח. אז החלטתי לקחת ממכם כסף גדול, שתרגישו שאתם בעלי הבית, כדי שבאמת תוכלו, תרגישו טוב ותיהנו בשבת קודש. הוא החזיר להם את כל הכסף שלהם. אז זה מראה, עוד פעם אמרתי לכם, זה לא משנה אם הסיפור הזה היה או לא, אבל זה סיפור שמראה על האכפתיות של אחד מהשני. שזה הנקודה של טו באב. שכל אחד אכפת לו באמת, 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 מה מהשני. למה אכפת מהכסף שלהם, לא מהשני? איך? למה אכפת מהכסף שלהם, לא מהשני? כן. טוב, נשאר לנו עוד כמה דקות, אז נגיד כמה דברים על עוד נקודות כאלה יפות מהפרשה. אז נמשיך עם הקו של הרבי מוהרש. דיברנו על הרבי מוהרש, אז יש סיפור על הרבי מוהרש, על שני חסיד אחד ואפיקורס אחד שהגיעו ליחידות אצל הרבי מוהרש. החסיד זה אחד הרבנים ממשפחת לנדה, את השם הפרטי שלו אני לא זוכר, והאפיקורס לא מובא השם שלו בסיפור, אבל זה אחד, לא, הם היו מאוד נפוצים באותה תקופה של ההשכלה, אז היו הרבה אפיקורסים. והם יושבים בספסל, אז רב לנדה שואל אותו את האפיקורס, אומר, מילא אני פה, בא לרבי שלי, אבל אתה, שאתה אפיקורס ידוע, כופר בכל, מה אתה עושה פה? כאילו, סקרן, מה אתה עושה פה? אז הוא סיפר לו, יש לי קושייה. האפיקורס אומר, יש לי קושייה על מה שכתוב בתורה, באתי לשאול את הרבי. אז הוא אומר לו, מה הקושייה שלך? אז הוא אומר לו, תראה, אנחנו עכשיו פרשת ויתחנן. אפיקורסים פעם היו מלומדים מאוד. לא ידעו מה קורה בכל פרשה, הוא בא בזמן. פרשת ויתחנן כתוב שאין עוד מלבדו בשמיים ממעל, שהכל זה הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לו אפיקורס, אני לא חושב שהתורה צודקת. אני הרי רואה, יש לי עיניים, אני מסתכל בחוץ. אני רואה אנשים עובדים, לומדים, יוצרים. יש הרבה הרבה דברים אחרים. חוץ מהקדוש ברוך הוא. אז למה התורה באה ואומרת שאין עוד מלבדו?
שמע את זה הרב לנדה. והרב לנדה אמר לו, תראה, באמת זה קושיה. באמת כתוב בתורה, אין עוד מלבדו. ובאמת, אני, כשאני מסתכל החוצה על העולם הזה, אז אני יושב וחושב איך באמת הוא קיים כמו שהוא קיים. איך יכול להיות בכלל שיש עולם? עכשיו, מה ההבדל בגישות? האפיקורס... איך המאמרות עדיין מתקנים מהזבריה, והוא... את כבר נותנת סיבות טכניות ככה, אבל בגישה. האפיקורס היה לו שאלה על התורה. הוא אומר, התורה היא לא נכונה, כי היא אומרת אין עוד מלבדו, ואני רואה שיש עולם קיים. משמע, העולם צודק, התורה טועת. אמר לו הרב לנדה, גם לי יש שאלה. התפעלות בגדולת השם. כן. אין עוד מלבדו, ובשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. זה כתוב בתורה, והתורה היא אמת מוחלטת. אז אני שואל את עצמי, איך העולם הזה בכלל קיים? הוא אומר לו, גם לי יש שאלה. אבל השאלה היא באה מכיוון בגישה שונה. שניהם נכנסו לרבי מוהר"ש. הרבי מוהר"ש ענה להם תשובה מעניינת ביותר. הרבי מוהר"ש אמר להם, כתוב, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. סימן שהעולם הזה קיים ונברא על ידי הקדוש ברוך הוא וברצונו. מה התשובה הזאת אומרת? התשובה הזאת מלמדת אותנו שהעולם קיים, והעולם ואלוקות זה לא דברים שמנגדים אחד את השני. כי היינו יכולים לחשוב באמת שהתורה דורשת מאיתנו לפרוש מן העולם, להתבודד, שאי אפשר להיות להתבודד, להתעלות, אי אפשר להיות דתי, בטח שלא חרדי, ונמצא בתוך העולם. בא הרבי מוהר"ש ואומר להם, גם העולם וגם האלוקות אין עוד מלבדו, זה הכל דבר אחד. אם כך, מה המטרה שלנו בבריאה? המטרה שלנו זה לנצל כל דבר שבעולם ולגלות איך אפשר להשתמש בו לקדושה. לדוגמה, כסף. במקום להרבות בתאווה אישית של ממון, להשתמש בכסף בשביל צרכים של צדקה. אמצעים טכנולוגיים. אז היינו יכולים לחשוב, ויש באמת קו גדול ביהדות, שנמנע לחלוטין מהשתמשות בטכנולוגיה, בטח שלא בטכנולוגיה חדישה. בחב"ד זה בכלל לא כך. זה מגיע עוד מהרבי, שהרבי אמר, השתמש בטלוויזיה בשביל להפיץ אלוקות. אז כמובן, אנחנו צריכים לעשות את זה בגדרים, כמו שאמרו רבני חב"ד, לדוגמה, טלפון עם סינון למי שצריך, וכל מה שאיך שהרבנים אמרו, אבל צריך וחייבים ללקחת את כל האמצעים, להשתמש באמצעים טכנולוגיים הכי הכי חדשניים, בשביל לגלות בהם אלוקות, באופן המותר. זאת אומרת, כל דבר שקיים פה בעולם, המטרה שלשמה הוא קיים, זה כדי שאנחנו נגלה בו אלוקות. כי אין עוד מלבדו. כל דבר שקיים בעולם, למעשה, יש לו שורש. וזה מה שהרבי מוהר"ש אמר להם. אמר להם שנלמד מזה גם אנחנו בפרשת ויתחנן. על הבשורות טובות. יהיו בריאות. ככה היו מתחתנים. עכשיו, אנחנו רוצים לשאול שאלה בסיסית. זה נשמע לכם דרך להתחתן? זה דרך, הרי השידוך הראשון שנעשה בתורה, זה דרך אברהם, והעבד של אליעזר, זה בצניעות. הוא שולח את השטחן, השטחן הולך, ומנסה לשדך את רבקה עם יצחק. וככה מקובל גם אצלנו היום. אז מה פתאום היה כזה פסטיבל גדול, שכולם יוצאות ורוקדות וזה, והבחורים בוחרים אחת לפי כל מיני קריטריונים, ומחליטים, זהו זה, עושים שידוכים. ומתי כל זה היה עוד? זה היה ביום הכיפורים, בט"ו באב. כן. מה הקשר ליום הכיפורים? לא, יש קשר ליום הכיפורים. כן. זה היה ביום הכיפורים הפסטיבל גם. אני אבדוק את זה. יש קשר ליום הכיפורים. כרגע זה לא יושב לי בדיוק טוב בראש, אבל יש קשר ליום הכיפורים.
עכשיו אני אגיד לכם גם את הרמז לקשר הזה של יום הכיפורים, שיום הכיפורים הרי, אם כמדומני, וזה לא יושב לי ככה טוב בראש, אבל כמדומני אני זוכר משנה שעברה שדיברנו על זה פעם, על ט"ו באב, אז גימטריה השטן, מי רוצה לעזור במתמטיקה? כן, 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 אתה נכון. 349. לא, 319. רגע, שטן הוא לא אמר, שטן זה 359. 364. 64. זאת אומרת, חסר לו יום אחד כדי להשלים את השנה. והיום הזה זה יום הכיפורים. יום שהוא לא מקטרג. וביום הזה דווקא נעשו המחולות. עכשיו צריך לברר באמת איך זה, איך זה קשור באמת לט"ו באב. נשאיר את זה פתוח. בסדר. עכשיו, בכל אופן, הקולבו אומר, קולבו זה אחד מגדולי הפוסקים, ספר הלכה שנקרא קולבו, הוא אומר, באמת, זה לא לכתחילה. זה לא לכתחילה, אלא זה second chance, מה שנקרא. הזדמנות שנייה למי שהייתה ענייה. זה לא כמו היום. היום גם כן מישהו שהיא לא עשירה, היא יכולה למצוא שידוך. פעם מי שהיה עני מרוד, לא היו, לא, החיים היו מאוד מאוד קשים. אם בחורה לא הייתה מגיעה עם כסף, אז לא היו יכולים להתקיים בכלל. היה אפשר למות מרעב. אז העניות, היה להם מאוד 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 קשה למצוא שידוך. אז למעשה אומר הקולבו, זה לא לכתחילה, אלא מי שלא הצליחה להתחתן באופן הרגיל, היא הייתה מגיעה לאותה מסיבה גדולה, ושם הייתה מוצאת שידוך. זאת הייתה דרך של נשים שלא הצליחו להתחתן, להתחתן. ולכן גם אני אקריא לכם ממגילת איכה, כתוב ככה, בתולותיה נוגות, והיא מר לה. מה זאת אומרת? הבתולות של, אחרי שביטלו החכמים את המנהג הזה של לעשות, למה כנראה אחד הסיבות שהם ביטלו את זה, זה בגלל שיצר הרע נהיה גדול. כי היום יהיה קשה לקיים כזה דבר. כנראה שאז הם היו יותר קדושים ותאורים, ויכלו באמת לעשות את זה למטרת שידוחים. אבל חכמים ביטלו את המנהג הזה, והיום, זה מה שהמגילה אומרת, בתולתי הנוגות, שהיום ההזדמנות הזאת של הרווקות, שהן רוצות למצוא שידוך, הרבה יותר קשה להן, כי אין את הפסטיבל הגדול הזה. והנה ציטוט של הפוסקים, ואין זה תימה, כי יש לדעת שכל מי שידו מגעת להשיא ביתו, לא היה שולחה לשם. זאת אומרת, מי שהיה יכול בדרך נורמטיבית לחתן את הבת שלו, הוא לא היה שולח את הבת שלו לשם. אבל אחת כזאת שהיה קשה לה למצוא שידוך מכל מיני סיבות, היא הייתה נעזרת מאוד בפסטיבל הגדול הזה, שהיה בט"ו באב. ולכן זה אחד הסיבות שזה נקרא יום טוב. עכשיו נתחיל למנות את כל הדברים הטובים שקרו לנו בט"ו באב. בבקשה. מי רוצה להגיד? כן? ט"ו באב זה רק דברים טובים. אמרנו שבט בנימין נכנס לישראל. אז כן, נגיד דבר, אמר דבר, כל דבר קצת נרחיב עליו, קצת נראה את הרקע של זה. אז שבט בנימין, קודם כל זה סיפור מחריד עם פילגש בגבעה. אני אספר בכמה מילים, שהיה איש אחד, שהייתה לו אישה, פילגש, והם הגיעו לאזור של שבט בנימין, התארחו שם. ולמעשה אשתו לא חזרה בלילה הביתה, אז הוא התחיל לדאוג, ובסופו של דבר היא הגיעה לקראת בוקר, וממוטטת כולה, והיא עברה התעללות קשה משבט בנימין, ושם היא מתה. הוא הזדעזע מהמעשה, שהם התעללו בה ככה עד שגרמו למותה, הוא חתך את הגופה שלה ל-12 חלקים, ושלח לכל השבטים לראות מי זה החברה האלה של שבט בנימין שהם רוצחים ולזעזע. העם הזדעזע מזה, זה היה סיפור גדול. והחליטו לצאת למלחמה על שבט בנימין. נתנו להם צ'אנסים דרך אגב, אמרו להם תסגירו את הרוצחים. לא הסכימו להסגיר אותם. בוא נעשה דין וצדק, אי אפשר שכזה דבר יעשה בישראל.
שככה יהרגו אישה. הם לא הסכימו להסגיר, יצאו עליהם למלחמה, מלחמה שנהרגו בדרך אגב, זה קרה בכמה שלבים המלחמה, עשרות אלפי הרוגים, היו בהתחלה שבנימין ניצח, בסוף הם הצליחו להתגבר עליו, ואז בסופו של דבר הם החליטו לעשות נדר, שלא ייתנו להתחתן עם שבט בנימין. ולמעשה דרך אגב השבטים מלכתחילה, אם ניגש קצת יותר אחורה, מבחינה היסטורית הדור שנחלו את הארץ, היה אסור להם להתחתן עם שבטים אחרים. ולמה זה? נוץ לפחד, שהם הגיעו למסקנה אחרי זה שהם טענו שהם רוצות לרשת, ומשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אמר לו שבנות יורשות, אז מה יכול לקרות? בת אחת, לדוגמה, נמצאת באמצע הנחלה של שבט יהודה, והיא מחליטה להתחתן עם חתן מסבט שמעון. הילדים, מאיזה שבט יהיו? יהודה או שמעון? שמעון, זה הולך לפי האבא. זאת אומרת, הילדים שיורשים אותה הם שמעון, והם בעצם, יש בעצם באמצע נחלה של יהודה, יש נחלה של שמעון. זאת אומרת, זה לא מתאים. אבל מה זה לא מתאים? זה לא התאים לדור שנחלו את הארץ, שהנחינו את הארץ. אסור היה לשבטים להתחתן אחד עם השני. זה רק בשנה הראשונה או שזה... אני לא יודע בדיוק כמה שנים זה היה, זה היה, אבל בדורות שחנכו את הארץ. לאחר מכן ביטלו את זה. היה לימוד מיוחד, כי בהתחלה היה מאוד מסודר, כל שבט קיבל את הנחלה שלו, ולהתמקם ולהסתדר. באיזשהו שלב ביטלו את זה, ואמרו שכל השבטים מותרים לבוא זה בזה. ואז קרה את הסיפור, מה שסיפרנו עכשיו, של פילגש בגבעה. ולאחר הסיפור של פילגש בגבעה, החליטו לעשות טאבו על שבט בנימין, ואמרו, אתם לא מתחתנים איתכם. וכמה זמן זה נמשך? זו שאלה טובה. זו שאלה טובה. עד כדי, זה נמשך עד לרמה כזאת שהם כמעט נכחדו לחלוטין. וואו, משבט בנימין? כן, כמעט נכחדו. כי לא היה מספיק גברים שם, כי הרבה גברים גם נהרגו בקרבות האלה הקשים שהיו, ולא מתחתנים איתם, אז למעשה כמעט השבט נכחד לחלוטין, ואז חכמים עשו ישיבה, ישיבת חירום. חכמים עשו ישיבה, אמרו שלמעשה אנחנו מכניסים לעם ישראל גול עצמי. בזה שעשינו את החרם על שבט בנימין, עכשיו למעשה השבט הולך להיכחד, שזה בטח לא רצון השם, צריך להאמין גם בתשובה ובכל מיני אפשרויות להשתנות. והם החליטו, מצד אחד הם עשו תנאי שהם לא התחתנו, אז מה הם אמרו? בואו נעשה פסטיבל, ט"ו באב, שם כל האנשים יצאו ואתם תחטפו את הנשים. אנחנו לא ניתן לכם אותם, אתם תחטפו את הנשים, תחטפו בהסכמה הכוונה, אבל אתם תיקחו, בלי לשאול אותנו כביכול את ראשי העדה ואת הכל, את הנשים שמוצא חנות ביניכם מהשבטים האחרים, אנחנו נעלים מים. זאת אומרת, אין לנו במלב, אנחנו עשינו חרם, אבל אם אתם תבואו ואתם תיקחו, בסדר. אז ככה היה הסיפור, זה אחד הסיפור, ההסבר של המאורע הגדול הזה. חלק מהסיבה הייתה, בשביל ששבט בנימין, יוכל שוב לחזור ולהתאחד עם עם ישראל ולגדול ולפרוח. אני עיינתי עכשיו ברב גוגל. כן. לקטע של בין ט"ו באב ליום הכיפורים. כן. אז הוא סתם נגעתי באיזה נקודה שנשים כולם היו שוות. כלומר, כולם יצאו בלבן. וגם ביום כיפור אנחנו כולם בלבן. שלא יראו את האישה שזאת יותר יפה בלבוש. אז כולם היו יוצאות בלבן. וגם יום כיפורים. אנחנו הולכים בלבן כדי להיות שווים. סתם... ולגבי העניין שגם היו יוצאות ביום הכיפורים, ראית משהו? לא, לזה לא, רק... אני חושב שזה גם היה בט"ו באב וגם ביום הכיפורים, ככה הזיכרון שלי, ככה אני אומר. אולי אני טועה, זה צריך לבדוק את זה. שזה היה, המאורע הזה חל פעמיים. אבל צריך לבדוק את זה, אל תיקחו את הדברים שלי. הפסטיבל הזה. שיצאו אנשים. ט"ו באב. כן. צריך לקרוא, זה משהו שאני זוכר מרחוק, ככה מאומם, אבל צריך לבדוק את הדבר הזה. הלאה, מה עוד קרה? איזה עוד דברים? תש כוחה של חמה, אומרים. תש כוחה של חמה. שהפסיקו לאסוף את העצים לבית המקדש.
המערכה. כן, אז עצי המערכה... זה דבר טוב או לא טוב? זה דבר טוב מאוד. עכשיו, מתי היו קורטים את העצים למערכה של המזבח? בואו נסביר בכלל מה זה. המזבח כל הזמן היה בוער באש, ולכן היו צריכים כל הזמן עצים בשביל הקורבנות. עצים יבשים. כן, עצים יבשים. ככל שמתחיל להיות יותר קר והלילות מתארכים, שזאת הנקודה של לטוב ואב, אז הפסיקו לקרות את העצים למערכה. ממתי היו קורטים? מראש חודש ניסן. אז אוקיי, אז כל הזמן, וזה אנחנו צריכים להבין, זה אחת הסיבות ליום טוב, ואנחנו לא מבינים למה. מה, בסדר, הפסיקו לקרות עצים למערכה. נו, זה איזשהו טעם חקלאי. שלא מתאים אחרי זה להביא עצים, אבל הפסיקו. נו, אז מה העניין? אז קודם כל נביא תירוץ פשוט. תירוץ פשוט שבתי המדרש התחילו להתמלות. עד עכשיו היו עוסקים בלקרות עצים. עכשיו בתי המדרש מלאים באנשים. אלה, כל האלה שהיו קורטים עצים, באו לבית המדרש. אז זה סיבה ליום טוב. זה תירוץ אחד, אבל אנחנו דווקא נעמיק. וטוב שהעלית את זה, את הסיבה הזאת, כי מכיוון שאנחנו נראה שעיקר הטעם, שנגיע לטעם של פנימיות התורה של הרבי, מתבסס על העניין הזה של הפסיקו לקרות את העצים למערכה. ואנחנו רוצים להבין מה העניין גדול בעצים למערכה. אז זה, תכף אנחנו ניכנס גם יותר לעומק בעניין הזה. הלאה, מה עוד קרה? מעולה. מעולה. אז היה אחרי מרד, אחרי זה בערך 70 שנה אחר חורבן הבית השני, אז החליטו, בר כוכבה, החליט שהוא המשיח, היה לו תמיכה דרך אגב מרבי עקיבא, והוא סבר שהוא יכול לנצח את האימפריה. טוב? וככה התחילו במרד, וזה נגמר לא טוב, והרגו שם מיליונים של אנשים, ולא התירו להביא אותם לקבורה. אז הם היו מונחים בחוץ, ובאיזשהו שלב, בט"ו באב, אחרי הרבה שנים... הרומאים. אחרי שנים רבות, בט"ו באב, אחרי שהם היו ככה בשמש ובחורף וכל התקופות... לא הסריכו ולא... זה היה הנס. התירו לקבור אותם. ללך לפי הסדר, קודם כל גילו את הנס, שראו שאפשר להביא אותם לקבורה, ואז תקנו ברכה נוספת בברכת המזון, ברכת הטוב והמיטיב. אז היה מאורע גדול, שכל האנשים היקרים שמתו, על מנת לנסות להגן על ביתר ועל כל העיירות, שהיו שם מיליונים של תושבים יושבים, הצליחו להביא אותם לקבורה. מה עוד קרה? נפסקה המיטה, וזה היה בתשעה באב. נפסקה המיטה, זה מצוין, זה קרה בתשעה באב, אבל מתי גילו שבאמת נפסקה המיטה? בט"ו באב. זאת אומרת ככה, הם כל שנה במדבר היו קוברים 15,000, תעשו 15,000 כפול 40 שנה, בערך תגיעו ל-600,000. אז כל שנה היו 15,000 נכנסים לקבר ומתים. היו חוברים לעצמם את הקברים ומתים שם. פתאום נכנסו שנה אחת, ובשנה שם האחרונה, ואז חשבו שהולכים למות, כמו כל שנה, כי לא היה כל קורה שמפסיקים למות, וראו שלא מתים. אז חיכו יום, אולי יש פדיחה, קצת יחרו למעלה בשמיים, אני יודע, לא מדויק. הם חשבו, אולי אנחנו נכנסנו בתאריך לא נכון. לא אמרו שבשמיים לא בסדר. אמרו, אנחנו טעינו. ואז הגיע ירח מלא, ט"ו באב, שכבר הם הבינו שלא יכול להיות, טעות כזאת, כמה הם יכולים לטעות, יש ירח מלא. הם אמרו, תשעה באב עבר, והם הבינו שהקדוש ברוך הוא מחה להם. כן. ודרך אגב, החטא המרגלים היה בתשעה באב. ולכן היו מתים כל שנה בתשעה באב. ושהגיע ט"ו באב, מבינו שהם ספרו נכון ושוויתרו להם.
יש עוד. טוב, זה אני אגיד את הטעם עכשיו, כן? יש טעם קצת קשה, טעם קצת יותר שלא זוכרים אותו כל כך. אתם יודעות שעם ישראל התחלק לממלכת יהודה וממלכת ישראל. עם ירובעם בן נבט ורחבעם וכל ההמשך של המלכים משני הצדדים. אז למעשה מלכי ישראל ירובעם בן נבט הוא אסר לעלות לירושלים. כן, ועשה גם גבולות. הוא עשה גבולות ותחם את העם ואמר שאסור לעבור את הקיר הזה. זה לא עוברים פה את הנקודה הזאת, השטח הגיאוגרפי הזה, לא עוברים כדי לא להגיע בכלל למצב שהם יעלו לירושלים. ולמה הוא עשה את זה? דרך אגב, מה אכפת לו לעלות למקדש? מה אכפת לו? בית המקדש גם היה יכול לעלות לבית המקדש. כתוב שאין ישיבה בעזרה אלא למלכי בית דוד. זאת אומרת, מה יקרה? ירובעם אמר ככה, רגע, אני אבוא, המלך של יהודה, שהוא צאצא של דוד המלך, הוא יושב, ואני אעמוד לידו כמו שנורר, כמו איזה מסכן, הוא יושב על כיסא של מלך, בעזרה של בית המקדש, וכל העם שבאים יראו אותי, שאני עומד כמו מקבץ נדבות על ידו. איפה כיסא? איפה להיות כמור? אמר, אף אחד לא עולה. שום דבר, לא עולים. עניין של כבוד. אז אחרי זה הגיע, אחרי הרבה דורות הגיע הושע בן אלה, והוא ביטל את הגבולות. ומתי הוא עשה את זה? בט"ו באב. אז זה עוד דבר שאנחנו רואים שקרה בט"ו באב. עכשיו שימו לב שאנחנו רואים, בואו אולי נתחיל, נספר איזה סיפור חסידי שיכניס אותנו לטעם הפנימי של ט"ו באב. זה סיפור שגם אני סיפרתי אותו פה פעם. אתם זוכרות? על הסוחר לייבל ושמואל, שני סוחרים גדולים בלובביץ'. סיפרתי אותו פעם לפני הרבה זמן. היה פה איזו התוועדות ואני סיפרתי איזה סיפור מאוד מאוד יפה. זה שני התקופה של הרבי המוערש, בערך לפני 100 שנה. ושני הסוחרים האלה היו גרים בויטבסק, ואחד הסוחרים היה סוחר בטקסטיל, זה לייבל, ושמואל היה סוחר בעצים. ושניהם היו עשירים גדולים. יום אחד נסע לרבי המוערש ליחידות הסוחר לייבל. ונקדים ונאמר ששמואל באותו זמן ירד לחלוטין מנכסיו. הוא לא הצליח, היה שם שביטה בין העיקרים לפריצים באותה תקופה, ולא קנו עצים, והוא היה חייב, הוא החזיק המון עובדים, אז הוא היה צריך לשלם להם משכורות, והשביטה ערכה הרבה זמן, אז החוות לא תפקדו. קיצר סיפור שלם, כל הביזנס שלו קרס לחלוטין. אז חבר שלו, לייבל, שהיה אצל ביחידות, אצל הרבי מוערש, אז הוא סיפר לו, סיפר לו מה קורה עם הקולגה שלו. הוא אומר, תראה, שמואל זקוק לרחמים. קרה לו דבר היום ונורא. אבל אז הוא אמר דבר שאסור להגיד. הוא אמר, אבל אם קרה לו ככה, הכל משמיים. הכל משמיים. אז הרבי המוערש נהיה רציני מאוד. ואמר לו, שיש אמרה מהבעל שם טוב הקדוש, שכל שאסור להצדיק את הדין על חברו. אין כזה דבר, להצדיק את הדין על עצמך. על עצמו, לא על חברו. כן, זה כן, אם קרה לבן אדם. ולכן אמר לו הרבי מוערש, אתה גם תרד עכשיו מנכסיך. אתה גם תאבד את כל מה שיש לך. אז הוא אמר לו, כי בגלל שהוא הצדיק דין החברו, אז הוא אמר לו, רבי, בגלל שאני אמרתי פליטת פה, לא, בסדר, מבין, לא אמרתי נכון, אני אמות בלי להשאיר שום דבר לילדים שלי, בלי כלום, ירד מכל הנכסים. אני בעצם אבל קצת הרסתי לכם את הסיפור, כי הסיפור הולך ככה, אחרי זה הוא חזר, נעשה אחורה פנה קצת, הוא חזר למקום שלו, ולמעשה נשרפו לו כל המחסנים של הטקסטיל.
אז הוא הבין שמה שהוא אמר על שמואל, חבר שלו, עכשיו קרה לו. ואז הוא חזר עוד פעם לרבי בוערש ואמר לו, רבי, מה אני אעשה? פה, פה, שם. אז הרבי, אני ימות, אני מרוד, בסדר, לא להשאיר שום דבר לילדים שלי, עשיתי טעות, מצטער. אז הרבי אמר לו, אתה תחזור לעצמך. אבל מתי אתה תחזור לעצמך? מתי שאתה תעזור לשמואל להתרומם. תיתן לו הלוואה. 3,000 רובל תלווה לו. שהוא יוכל להתחיל להקים את עצמו. טוב, אז הוא הלך לשמואל, ושמואל, החבר שלו, הוא צדיק, הוא מציע לו הלוואה, הוא אומר לו, מה פתאום? יש לו אמונה גדולה לשמואל, אני אסתדר, מה, אני צריך להתחיל ללוות כסף מהאנשים? התחיל להיכנס לחובות, שם יעזור, היה לו ביטחון גדול בשם לשמואל. אז הוא לא, הוא מעין לקחת את הכסף. אז די לא הייתה לו ברירה, הוא היה חייב להגיד לו, תשמע, אתה חייב לקחת את הכסף בשבילי. הרבי אמר שההצלחה שלך, היא גם ההצלחה שלי תלויה בזה. אז תעשה טובה, תיקח את ההלוואה ותתחיל לעשות ביזנס. אז הוא הבין, שמואל, שהרבי מוערש מעורב בזה, כשהוא שלח אותו, אז הוא אמר, טוב, אם זה ככה, אז זה ככה. אז, ולקח את ההלוואה של 3,000 רובל, ואתם יודעות, המשך הסיפור הוא שהוא התחיל להשקיע והתחיל לחזור לעצמו עם העצים, ולייבל באותו זמן נסע, לחיזר אחר כל הסוחרים שהוא היה איתם בקשר וסיפר להם שכל המחסנים שלו נשרפו והם כולם, הם פה עזרו לו ואמרו שהם השתתפו בהוצאות שלו של הנזקים שקרו לו בחלק מהנזקים על מנת שיתחיל לבנות את הביזנס מחדש כי הוא היה סוחר גדול באזור שלו וזה גם טוב להם. זאת אומרת הוא הצליח לייבל לזה ושניהם הצליחו לבנות את עצמם מחדש. אבל מה אנחנו רואים? שכל אחד פה תיקן את ה... הוא תיקן למעשה את השני. שמואל תיקן את לייבל. אותו דבר גם אנחנו אומרים עכשיו, ט"ו באב זה התיקון של תשעה באב. על מה נחרב הבית? שנאת חינם. כל אחד קמצא ובר קמצא, ישבו שם האנשים בחתונה, והוא עיף אותו קיבינימט, בגלל שהוא לא יכול לסבול לראות אותו, וחכמים, במקום שהם יגידו, לא יהיה כזה דבר בישראל, מה פתאום שמישהו ידבר ככה למישהו אחר, ישבו, תלמו, לא אכפת לנו היה אחד מהשני. זה האמת, זה התקופה של בית שני. הסיפורים שמתוארים, זה שכל שבט ככה התעסק עם השבט שלו, ולא היה אכפת להם, לאף אחד מהחבר שלו, מעמדות אחרות, עניינים אחרים, לא היה אכפת. וזה היה הנקודה של בגללה קרה תשעה באב, בגלל זה קרה חורבן הבית. עכשיו, כל הטעמים, עכשיו נחזור ברוח הזאת שאמרנו, מסביר הרבי, שימו לב, כל הטעמים שאמרנו, למעשה מבטאים את ההפך מתשעה באב. הותרו השבטים לבוא זה בזה. זאת אומרת, פעם היה הפרדות, היה מחיצות, היה מעמדות, היה הבדלים, פתאום בתשעה באב, כולם חוזרים להיות ביחד. כולם מתאחדים. ההפך משנאת חינם. בתשעה באב החליטו, מתו על חטא המרגלים, בט"ו באב חיו. זאת אומרת, רואים שכל הדברים של תשעה באב, הם למעשה מתוקנים בט"ו באב. ועכשיו אנחנו זוכרות בהתחלה, אמרתי לכם שהטעם של עצי המערכה הוא טעם עיקרי. אז הרבי, דרך אגב, למה הרבי מקשר את זה לניגלה? למה הוא טעם עיקרי של שמחה? כי הוא נאמר על ידי שני חכמים. שני חכמים. צטט לכם את הציטוט של ה... איפה זה נלמד לי? הנה, שני המוראים אמרו את זה, רבא ורב יוסף תרוויו אמרי, תרוויו זה שניהם אמרו, זאת אומרת אם שני חכמים אמרו, סימן שזה טעם עיקרי. עכשיו הרבי מסביר, מה זה עצי המערכה? עצי המערכה כמו שאמרנו זה קורבנות. עכשיו, מה זה, זאת אומרת שאני ילך לקרות עצים בגלל שמישהו אחר חטא? זה נשמע לכם נורמלי? הוא חטא,
אז אני אשלם לו על העצים? לא, זה לא חשיבה. אז האמת היא שכן. לא, לא, כן. זה מראה על אחדות. פעם היינו אומרים, אם הוא חטא, שהוא ילך לדאוג עצים לעצמו. כמו שהוא דואג לקורבן חטאת, זה על חשבונו, הוא צריך לשלם על הקורבן. אז פה אנחנו אומרים, לא, היה משהו מיוחד. היה משהו מיוחד בט"ו באב, שכולם דאגו לכולם. שזה ההפך מסינת חינם, שהייתה בתשעה באב. אז לכן, עצי המערכה, עכשיו אנחנו מבינים על מה השמחה הגדולה. השמחה הגדולה, שביום הזה החלטנו שאכפת לנו אחד מהשני. אכפת לנו. אנחנו לא רוצים לחיות אחד נפרד מהשני, אלא גם אם השני חטא, אני אשלם לו על העצים שלו. אני אלך ליער, אקרות עצים בשביל השני. כי אני זה הוא והוא זה אני. אז זה הטעם העיקרי שמראים שם, שהרבי מביא על ט"ו באב. יש סיפור שאני לא יודע אם זה מעשייה או שזה סיפור, אבל זה לא משנה גם אם זה קרה או לא קרה, רק בעם שלנו יכולים להמציא כזה סיפור. אז הסיפור הולך ככה, אתם תשפטו, או אם אולי שמעתם את זה מקורות, אז תאמתו את זה. בכל אופן, דיברנו על שני סוחרים, אז נמשיך בקו של שתי סוחרים. שתי סוחרים חזרו מהיריד בלייפציג, מקום גדול, יריד גדול, שוק גדול, ובדרך הארוכה שהם הלכו, אז היה מרחקים גדולים של נסיעה, אחרי שהם מכרו את הסחורה, חזרו כבר כבדים בכל הכסף שלהם, אבל מה לעשות, לא חישבו נכון את הדרך, ונתקעו באמצע כפר נידח לפני שבת קודש. שאלו את תושבי הכפר, יש פה יהודי? אמרו לו, יש יהודי אחד שגר פה בכפר. הלכו אליו הביתה, אמרו ליהודי, יקר, אנחנו אנשים עמידים, אנחנו רוצים לתת לך כסף, אנחנו לא מפונקים, תן לנו יין לעשות קידוש, חלות לאכול, לסעודות שבת, כל מה שאנחנו מבקשים, להעביר את השבת בכבוד, ואנחנו נשלם לך בעבור זה. היהודי הזה שמע, החליט לעשות עליהם קצת ביזנס. הוא אמר להם, אתם אנשים עשירים, רואים עליכם. אתם שמעתם שאני היהודי היחיד פה באזור. יש לי גם יין, אני יכול לתת לכם לקידוש וחלות, אבל אני אקח מכם המון המון כסף על הדבר הזה. אין מה לעשות. הם הבינו שהם נפלו פה על איזה לא מציאה גדולה, אחד שמנצל את החולשה שלהם שהם נקלעו, אבל לא הייתה להם ברירה, והם שילמו לו הון עתק בשביל כבוד השבת. טוב, אז מה עושים אנשים שהם מגיעים לבית מלון באילת והם סגרו פנסיון מלא ואפשר לאכול, אכול כפי, אכול תכה? אז הם אומרים, בוא ננצל את המלון, אם שילמנו 400 שקל על החדר, אז ננצל, נאכל עוד ועוד. אז זה דבר הם אמרו, הוא כבר דפק אותנו, הרביץ עלינו חשבון גדול שלא כדין. חיסלו לו את הבית, הכל, מה, אם בהתחלה הם אמרו חלות וקצת יין, המקרר שלו היה שלהם. הם הרגישו כמו בעלי הבית. טוב, ניצלו אותו חזרה, כמו שהוא עשה להם. במוצאי שבת, היהודי הזה שלקח מהם את הכסף, אומר להם, בבקשה, הנה הכסף שלכם. אמרו לו, מה קרה? מה קרה, השתנית? הוא אמר לו, אני כשבאתם אליי, כמו איזה שני מסכנים כאלה, תן לנו קצת יין, קצת חלות, איזה משהו ככה קטן, לקום, לשים את הראש, אנחנו לא מפונקים. שמעתי את זה והבנתי ששתי חבר'ה כמוכם, אי אפשר יהיה לארח אותם, כאלה מסכנים, חושבים, לא תיהנו מהאירוח. אז החלטתי לקחת ממכם כסף גדול, שתרגישו שאתם בעלי הבית, כדי שבאמת תוכלו, תרגישו טוב ותיהנו בשבת קודש. הוא החזיר להם את כל הכסף שלהם. אז זה מראה, עוד פעם אמרתי לכם, זה לא משנה אם הסיפור הזה היה או לא, אבל זה סיפור שמראה על האכפתיות של אחד מהשני. שזה הנקודה של ט"ו באב, שכל אחד אכפת לו באמת, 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 מה מהשני.
איך? כן. טוב, נשאר לנו עוד כמה דקות, אז נגיד כמה דברים על עוד נקודות כאלה יפות מהפרשה. אז נמשיך עם הקו של הרבי מוהר"ש. דיברנו על הרבי מוהר"ש, אז יש סיפור על הרבי מוהר"ש, על שני חסיד אחד ואפיקורס אחד שהגיעו ליחידות אצל הרבי מוהר"ש. החסיד זה אחד הרבנים ממשפחת לנדה, את השם הפרטי שלו אני לא זוכר, והאפיקורס לא מובא השם שלו בסיפור, אבל זה אחד, לא, הם היו מאוד נפוצים באותה תקופה של ההשכלה, אז היו הרבה אפיקורסים. והם יושבים בספסל, אז רב לנדה שואל אותו את האפיקורס, אומר, מילא אני פה, בא לרבי שלי, אבל אתה, שאתה אפיקורס ידוע, כופר בכל, מה אתה עושה פה? כאילו... סקרן, מה אתה עושה פה? אז הוא סיפר לו, יש לי קושייה. אפיקורס אומר, יש לי קושייה על מה שכתוב בתורה, באתי לשאול את הרבי. אז הוא אומר לו, מה הקושייה שלך? אז הוא אומר לו, תראה, אנחנו עכשיו פרשת ויתחנן. אפיקורסים פעם היו מלומדים מאוד. לא ידעו מה קורה בכל פרשה, הוא בא בזמן. פרשת ויתחנן כתוב שאין עוד מלבדו בשמיים ממעל, שהכל זה הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לו אפיקורס, אני לא חושב שהתורה צודקת. אני הרי רואה, יש לי עיניים, אני מסתכל בחוץ, אני רואה אנשים עובדים, לומדים, יוצרים. יש הרבה דברים אחרים, חוץ מהקדוש ברוך הוא. אז למה התורה באה ואומרת שאין עוד מלבדו? טוב. שמע את זה הרב לנדה. והרב לנדה אמר לו, תראה, באמת זה קושייה. באמת כתוב בתורה, אין עוד מלבדו. ובאמת, אני, כשאני מסתכל החוצה על העולם הזה, אז אני יושב וחושב איך באמת הוא קיים כמו שהוא קיים. איך יכול להיות בכלל שיש עולם? עכשיו, מה ההבדל בגישות? האפיקורס... את כבר נותנת סיבות טכניות ככה, אבל בגישה. האפיקורס היה לו שאלה על התורה. הוא אומר, התורה היא לא נכונה, כי היא אומרת אין עוד מלבדו, ואני רואה שיש עולם קיים. משמע, העולם צודק, התורה טועת. אמר לו הרב לנדה, גם לי יש שאלה. התפעלות בגדולת השם. כן. אין עוד מלבדו, ובשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. זה כתוב בתורה, והתורה היא אמת מוחלטת. אז אני שואל את עצמי, איך העולם הזה בכלל קיים? הוא אומר לו, גם לי יש שאלה. אבל השאלה היא באה מכיוון בגישה שונה. שניהם נכנסו לרבי מוהר"ש. הרבי מוהר"ש ענה להם תשובה מעניינת ביותר. הרבי מוהר"ש אמר להם, כתוב, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. סימן שהעולם הזה קיים ונברא על ידי הקדוש ברוך הוא וברצונו. מה התשובה הזאת אומרת? התשובה הזאת מלמדת אותנו שהעולם קיים, והעולם ואלוקות זה לא דברים שמנגדים אחד את השני. כי היינו יכולים לחשוב באמת שהתורה... דורשת מאיתנו לפרוש מן העולם, להתבודד, שאי אפשר להיות, להתבודד, להתעלות, אי אפשר להיות דתי, בטח שלא חרדי, ונמצא בתוך העולם. בא הרבי מוהר"ש ואומר להם, גם העולם וגם האלוקות אין עוד מלבדו, זה הכל דבר אחד. אם כך, מה המטרה שלנו בבריאה? המטרה שלנו זה לנצל כל דבר שבעולם ולגלות איך אפשר להשתמש בו לקדושה? לדוגמה, כסף. במקום להרבות בתאווה אישית של ממון, להשתמש בכסף בשביל צרכים של צדקה. אמצעים טכנולוגיים. אז היינו יכולים לחשוב, ויש באמת קו גדול ביהדות, שנמנע לחלוטין מהשתמשות בטכנולוגיה, בטח שלא בטכנולוגיה חדישה. בחב"ד זה בכלל לא כך. זה מגיע עוד מהרבי, שהרבי אמר, השתמש בטלוויזיה בשביל להפיץ אלוקות,
אז כמובן, אנחנו צריכים לעשות את זה בגדרים, כמו שאמרו רבני חב"ד, לדוגמה, טלפון עם סינון למי שצריך, וכל מה שאיך שהרבנים אמרו, אבל צריך וחייבים ללקחת את כל האמצעים, להשתמש באמצעים טכנולוגיים הכי הכי חדשניים, בשביל לגלות בהם אלוקות, באופן המותר. זאת אומרת, כל דבר שקיים פה בעולם, המטרה שלשמה הוא קיים, זה כדי שאנחנו נגלה בו אלוקות. כי אין עוד מלבדו. כל דבר שקיים בעולם, למעשה, יש לו שורש. וזה מה שהרבי מוהר"ש אמר להם. אמר להם שנלמד מזה גם אנחנו בפרשת ויתחנן. אז הבשורות...